בוקר טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים ועוד הרצאה מעניינת שאנחנו עושים המכון הפולני יחד עם דניאלה זיגנר מהקבוצה המהממת של חופשה בוורשה, קרקוב ושאר פולין. היום אנחנו נדבר על נושא נראה לי שמעניין את כולם ואת כולנו, מה לעשות בפולין כשנוסעים עם משפחה, עם הילדים, עם הנכדים. אז נקווה, דניאלה, שתתני לנו הרבה רעיונות מה אנחנו יכולים לעשות. בבקשה, דניאלה. אני תכף אתחיל, אבל אני אקדים ואומר שקיבלתי חתיכת נושא. יש המון מה לעשות בפולין, אתם תכף תראו. מפאת קוצר הזמן, אז יהיה בעיקר בנגיעות, אבל אני מבטיחה להרחיב גם בקבוצה בזמן הקרוב. וגם כבר יש חומר בקבוצה, אז אפשר לפי מילות חיפוש שנדבר עליהם היום למצוא עוד אינפורמציה. וזהו, אני מתנצלת שאני מתחילה בהתנצלות, אבל באמת שזה נושא משוגע שאפשר לדבר עליו חודשים גם. אז נעים מאוד, אני דניאלה, אני מזהה חלק מהשמות, כיף לפגוש אתכם, אם אתם רוצים לפתוח מצלמות אז אפילו עוד יותר. אני מנהלת את קבוצת חופשה בוורשה, קרקוב ושאר פולין במשך כמעט כבר 6 שנים, זו קבוצה שהתחילה כתחביב, והתפתחה למפלצת קטנה וחמודה, ואחר כך למפלצת בינונית, ועכשיו למפלצת ענקית, שדורשת הרבה אנרגיות אבל גם הרבה כיף, ואני אשתדל לשתף היום מהידע שלי. אתם עם מיקרופונים מושתקים כדי למנוע רעשי רקע, אבל אתם מוזמנים להשתמש בצ'אט של הקבוצה, ויכול להיות שאני אעצור גם באמצע ההרצאה לענות על שאלות של שאלו עד עכשיו, ובכל מקרה בסוף ההרצאה אני אשמח לענות על מה שאני יודעת, ומה שלא, אני אגיד שאני לא יודעת, אבל אני מבטיחה לברר ולענות על זה גם בקבוצה. אז יאללה, מתחילים. תהנו. אז כמו שאמרנו, היום אנחנו מדברים על חופשה בפולין עם ילדים, ולפני שמתחילים לבנות מסלול, רציתי קצת לציין מקורות מידע שיוכלו לסייע לכם לבנות את המסלול. כמובן בפייסבוק, בקבוצה ובלוח האירועים שאני מפרסמת בפייסבוק. דניאלה, אני לא יודעת אם את מעבירה שקפים, אבל שתדעי שאנחנו לא רואים שאת מעבירה שקפים. אז רגע, שניונת, אם לא רואים אז יש פה בעיה. מנפלאות הזום ושיתוף מסך. עכשיו רואים את השקף? רואים רק את השקף הראשון, ולפי מה שאת אומרת את אולי כנראה כבר בשקף השני. כן, רגע, שניונת, יש פה איזושהי בעיונת. עכשיו רואים. רואים את השקף השני? נכון, כן. אוקיי, אז תודה גלית. גלי. אז איפה נמצא מידע שיכול לסייע לנו לבנות את המסלול? אז בפייסבוק, בקבוצה ובאירועים שאני מפרסמת, בגוגל כמובן, ואנחנו תכף נדבר על גוגל, אתרי הערים הרשמיים, לכל עיר שתגיעו אליה, כמעט לכל עיר, יש אתר רשמי, גם בפולנית וגם באנגלית, ואם זה רק בפולנית אז זה גם בסדר, אתם יכולים לפתוח את האתר בגוגל כרום, וזה יתרגם לכם לאיזה שפה שתרצו. מדריכי נסיעות, גם מדריכים, גם ספרים וגם מדריכים שנמצאים בפולין ישמחו לסייע, וכמובן בספרייה במכון הפולני בתל אביב שפתוחה בימי שישי ושני, הגעת? נכון. אוקיי, אז שם יש אין סוף חומר, שגם אם אתם תקדישו שם שעתיים שלוש בספרייה תוכלו גם להסתייע בצוות שם וגם בחומר שנמצא, ויש שם מפות, וממש אחלה מקום לתכנן מסלול. לפני שנתחיל לבנות את המסלול, חשוב לשאול כמה שאלות, לכמה ימים אתם רוצים לטוס, מה הם הדברים שתרצו לעשות בחופשה, זה כמובן מתייחס לגילי הילדים, אתם יודעים מה הם אוהבים לעשות, איזה אטרקציות יכולות להתאים להם, לנסות למצוא מידע על אירועים ספציפיים שמתקיימים באזור שאתם נוסעים אליו, וזה יכול לסייע לכם לתכנן לפי זה את המסלול.
יכולים להיות פסטיבלים, כל מיני חגיגות מיוחדות, יש, אתם תראו, יש כל מיני אופציות, אבל כדאי מאוד לברר איך מבררים, אתם יכולים לברר את זה גם בערים, באתרי ערים, וגם אתם יכולים לכל עיר כזאת, יש לשכת תיירות מקומית, ולשלוח להם מייל ולהתעניין גם בהמלצות ספציפיות שלהם, של מקומיים, וגם אם הם יודעים על אירועים מיוחדים באזור. כמובן לקחת בחשבון את מזג האוויר הצפוי, מה התקציב שעומד לרשותנו, האם אנחנו מעוניינים להתרכז בעיר אחת או בכמה. אז למה דווקא פולין? בעצם זה יעד מאוד מאוד מגוון שמאפשר אטרקציות מכל הסוגים, שילוב מושלם של טבע וטיולים עירוניים, יש בה באמת אטרקציות לקטנים ולגדולים, המחירים מאוד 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 זולים, הטיסות יחסית קצרות, 4 שעות זה באמת יחסית ידידותי, והיא בכלל מדינה שמאוד ידידותית לתיירים, והיא בעיקר לא מאוד עמוסה בתיירים כמו באירופה הקלאסית. כלומר, הרבה פעמים אנחנו נכנסים ללחץ מהאטרקציות, כשאנחנו נוסעים למערב אירופה, לאטרקציות לכמה זמן נעמוד בתור, וסיפורים מזעזעים על נסעתי לדיסנילנד, והייתי יום שלם והצלחתי לעלות על 4 מתקנים, וכל מיני סיפורים כאלה. פה הרבה הרבה פחות עמוס, הרבה הרבה יותר נעים לטיול, מזג האוויר גם בקיץ נהדר, בקיצר יש את כל הסיבות שבעולם. אז לאן אנחנו טסים? אז כרגע לצערי נשארו 2 אופציות, או לוורשה באזור הזה, או לקרקוב בדרום פולין, ובעצם מכל עיר אפשר או להתרכז בעיר עצמה, או לצאת לטיולים באזור שלה, או אפילו לחצות את פולין. מה שנעשה היום בעצם נדבר על כל האופציות האלה. אני כבר שוב צריכה להתנצל, בטוח שיש ערים ששמעתם שאתם מכירים, ששווה לעצור בהם גם, אבל לצערי מפאת קוצר הזמן נאלצתי לבחור, אז היום נתרכז בערים מרכזיות, אבל בהחלט יש עוד הרבה מקומות שאפשר לטייל מעבר לדברים שאני אדבר עליהם. אז מי מגיע לוורשה? וויזר, לוט, אלאל, מהאביב, כבר מתחילת מרץ הם אמורים להתחיל להוציא טיסות. ריינר כרגע נכון לעכשיו ביטלו טיסות, למי שיש טיסה עם ריינר בקיץ או מהאביב, מחודש הבא האמת, כדי שיבדוק אם הטיסה לא בוטלה. טיפ קטן, אם אתם רואים שהיא בוטלה אבל לא קיבלתם מייל, אל תיגעו בזה, חכו להודעה רשמית שלהם במייל. לקרקוב, ריינר, וויזר, לוט, צריך רק לאנטרסים. טיפ לתכנון מסלול, כשאתם מקישים בגוגל את שם העיר או מעיר לעיר, כלומר פה במקרה הזה הצגתי, רשמתי from Poznan to Wroclaw, אז הוא מראה לי את המפה של המסלול, נכון? ופה יש כל מיני רובדים שאני יכולה לבחור איזה אינפורמציה להציג לי, אם אני מחפשת מסעדה באזור, אם אני מחפשת אטרקציה ספציפית, אז הוא גם מסמן לי את האטרקציות המומלצות וגם מראה לי את המסלול, איך להגיע אליהם. ממש ממש נוח. איך את עושה את זה? איפה עשית את זה? רשמתי בגוגל. כן. From Poznan to Wroclaw. זה המסלול שבחרתי. זה אגב, הייתה שאלה בקבוצה, איפה עוצרים? שלי, שלי. שלך, נכון. אז הנה, התייחסתי אליה. אז בעצם רשמתי בגוגל From Poznan to Wroclaw, ואז לחצתי על המפה. עכשיו אני ממש מדגישה, זה בדסקטופ, במובייל זה קצת יותר מסובך, אבל בדסקטופ זה מאוד מאוד נוח, אז הוא גם הראה לי את המסלול, וגם יש שם כל מיני כפתורים שאני יכולה לבחור, מסעדות, אטרקציות, מלונות לצורך העניין, והוא מראה לי איפה יש, ונותן לי אינפורמציה, אפשרות להיכנס לאינפורמציה על כל אחת מהאטרקציות. בסדר? בגוגל או בגוגל מאפ? יופי. זה בגוגל או בגוגל מאפ?
באיזה בגוגל רגיל. סליחה, לא שמעתי אותך, אני מתנצלת. תודה. בגוגל רגיל. אז אנחנו מתחילים את הטיול בוורשה. מי שמכיר אותי יודע שוורשה מאוד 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 קרובה לליבי. יצא לי לבקר בה מאז שהקמתי את הקבוצה יותר מ-50 פעם. ואני מזכירה לכם שגם הייתה קורונה באמצע, שמנעה ממני נסיעות, אבל היא באמת עבורי כמו בית שני. אז פה אני אוכל מאוד מאוד לעזור ולהיכנס לרזולוציה קטנה. אם יש שאלות, אז תרגישו חופשי. אז למה ורשה? יש בה מגוון גדול של אטרקציות לכל המשפחה, עיר קלה להתניידות, יש בה עשרות פארקים יפהפיים, ממש בכל מקום תמצאו ירוק ומקום לעצור בו, וגינות קטנות, ומתקני שעשועים. ועוד משהו שנוסף ממש בשנתיים האחרונות, הקרבה לפארק סנטאגו, שאני כן רואה בה כאטרקציה מרכזית למי שמגיע לעיר, ותכף נדבר גם על הפארק. אז מה עושים בוורשה עם ילדים? יש כמובן את מוזיאון המדע, קופרניקוס, מוזיאון ממש ממש מושקע, יתאים מאוד לילדים סקרניים, הוא מתנהל בפולנית ובאנגלית, אז תוכלו לעזור להם בתרגום המשימות. את המצגת שאת נוכל לקבל, או שאני צריך לרשום את כל הדבר? תהיה הקלטה של הפגישה, בסדר? אוקיי, תודה. בשמחה. עכשיו רק שתדע שהכל נמצא בקבוצה. בפוסט הנעוץ יש מידע על אטרקציות לילדים בוורשה. יש בה, אמרנו, מוזיאון המדע, מוזיאון האשליות ומוזיאון הסלפי, זה שתי אטרקציות יחסית חדשות. המוזיאון הגיאולוגי לילדים שחובבי טבע, מוזיאון לתולדות יהודי פולין, יש שם מסלול שהוא ממש מוקדש לילדים, הוא מאוד חווייתי, דרך נחמדה קצת לזכור את ההיסטוריה של יהודי פולין, וסוקר 3,000 שנות היסטוריה, מאוד מאוד נחמד, לא כבד לילדים, יש גם חלק כזה של יצירה שהם יכולים לעשות שם. בקיצור, אם הילדים הם סבלניים, אז בהחלט הייתי לוקחת אותם לשם. עוד דברים שכדאי לעשות בוורשה, כמובן לבקר בפארק ווז'נקי, אנחנו רואים פה בתמונה את פסל שופן, בימי שבת בבוקר בקיץ, אני מקווה שזה יחזור, שנה שעברה לא היה בגלל הקורונה, סליחה, בימי ראשון בקיץ, יש קונצרטים של שופן, קונצרטים פתוחים שלא עולים כסף סביב המזרקה הזאת והאגם. הקונצרטים מאוד מאוד מרשימים, יושבים שם אלפי פולנים על הדשא, בשקט מופתי, ממש חוויה תרבותית מענה. בפארק ווז'נקי עצמו גם יש סנאים, אז ילדים שחובבי טבע בטוח יהיו, אפשר לבוא לשם עם מגוזים או עם בוטנים, ולזרוק לסנאים, הם יבואו, הם יתקרבו אליכם, מאוד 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 נחמד. אפשר לעשות סיור מודרך בעיר, עם ילדים אני פחות ממליצה על הסיור היהודי, יותר על הסיור המיטב של ורשה, הוא עובר בכל מיני נקודות ציון מעניינות, בהחלט ילדים, לפחות בוגרים יותר, ייהנו בו. אם פחות רוצים לעשות ציור, אז יש את האוטובוס, הקומותיים, האדום, on-off, שגם יוצא מארמון התרבות והמדע ועושה סיבוב סביב העיר, אפשר לעלות, לרדת, כמה שרוצים, גם אופציה נחמדה. ילדים חובבי ספורט יכולים לבקר באצטדיון הלאומי, יש שם גם סיורים בחדרי הלבשה של הכדורגל, לפעמים פוגשים גם שחקנים, האצטדיון עצמו מאוד מאוד מרשים. בעיר יש שני פארקי חבלים, כל מה שאני מדברת כרגע הוא יותר רלוונטי לאביב ולקיץ, בסדר? אנחנו כבר פנינו להמשך, אז הפארקי חבלים יפתחו בין אמצע אפריל לתחילת מאי, עוד אין תאריך סופי, יש מגלשת הרים, אותו דבר, תיפתח באביב קיץ, יש קארטינג, קארטינג מקורה, זה דווקא אפשר למצוא, זה נמצא באצטדיון הלאומי, אפשר לבקר בגן החיות ובווילה, מי שלא יודע, הסיפור
אשתו של שומר גן החיות, מבוסס על סיפור שקרה בגן החיות בוורשה. יש שם סיפור מאוד מאוד מעניין, וילדים יותר בוגרים בהחלט יעניין אותם מה שקרה שם. הביקור בווילה דורש תיאום מוקדם, צריך לכתוב מייל לגן החיות, לשאול אותם מתי סיורים ולהירשם לסיור. אבל אם מבטרים על הווילה אפשר להגיע כל יום, ואני מדגישה כל יום לאורך השנה, לגן החיות. הגן החיות מאוד מאוד יפה, הוא עתיק מצד אחד, מצד שני מודרני, יש פה מגוון מאוד מאוד גדול של חיות, ילדים בהחלט נהנים בו. אמרנו שנדבר שנייה על פארק המים המקורה, סנטאגו. הפארק נמצא חצי שעה מוורשה בערך, אפשר להגיע אליו ברכב, אבל הדרך הכי נוחה להגיע אליו בשאטלים שהפארק מים מוציא. הם יוצאים מאחורי מלון ניקס, יש רחבת חול, חנייה כזאת, חול גדולה, על רחוב ג'רוזלמקה, רחוב ירושלים, וצריך להירשם לזה מראש, כלומר לא חייבים להירשם מראש, אבל כדי לוודא שיש מקום, כדאי להירשם מראש, ולקנות כרטיסים מראש גם לפארק וגם להסעות. ההסעות לא עולות הרבה, אם אני זוכרת נכון, בסביבות 14 זלוטי. 30 זלוטי הלוך חזור היום. כן, כן, ההסעות? כן, 30 הלוך חזור. יופי, אתה רואה איזה מזל שאתה פה. יש לי שאלה, אם אני בא עם ילדה מתחת לגיל שנתיים שצריכה כיסא, יעלו אותי על ההסעה? כן, זה אוטובוס, אני מעריכה שכן, אין כיסאות באוטובוס. או שאני טועה. זה עמידה? לא, זה ישיבה. ישיבה? אז לא יעשו לי בעיות של... לא מאמינה, לא, ואגב, ילד מתחת לגיל שנתיים או שלוש, אני חושבת שזה הכרטיס הוא לזלוטי אחד. כן, שלוש, ראיתי. ועוד שאלה בקשר לפארק, ראיתי שצמוד אליו כפר. נכון, הייתי בו. זה בעצם כפר בונגלוס כזה, זה לא בדיוק בונגלוס, זה צימרים קטנים כאלה, אבל הכפר הוא בשירות עצמי, כלומר, אין מסעדה או ארוחות בוקר, יש מתחם גדול של בית קפה כזה שאפשר לבוא ולקנות גם מצרכים וגם לקנות אוכל. הוא ממש באזור של הפארק, יש גם רכבי גולף שמסיעים מהפארק לכפר. האם לבלות בו? זה לא איזה משהו מפנק שיכול להיות פתרון, נגיד בחורף לנסוע לכמה ימים ולהיות פשוט צמוד שם, זה לא, זה פחות בכיוון. לא, זה לא הכיוון, הכיוון הוא ילדים שמאוד מאוד חובבי מים ויודעים שרוצים לבלות בפארק יומיים, אז זה פתרון טוב, בסדר? הפארק אחלה, ואם אתם באים עם רכב סחור, אז הוא גם אופציה לצאת משם לטיולים. אבל זה לא מלון מפנה, לא. אגב, יש שם גם חדרים נגישים לנכים, אם זה רלוונטי למישהו, אז מאוד מאוד התרשמתי מהעניין הזה. קצת על הפארק. הפארק עצמו מחולק לשלושה מתחמים, אזור המגלשות, שיש בו עשרות מגלשות, משהו מטורף, בתוך חדר סגור גדול, ענק, אנגר גדול, הם משלבים מלא מלא מגלשות, אחת נכנסת בתוך השנייה, אז תסתכלו קצת על תמונות, מדהים. החלק השני הוא בעצם הבריכות. בבריכות זה בעצם מתחלק לשניים. יש אזור בבריכות שהוא רק מגיל 16 ומעלה, אין בו ילדים, הוא אזור רגוע, נקרא רילקס. אם אתם באים בלי ילדים במקרה, אז בהחלט ממליצה להיכנס לשם, ואם אתם לא בענייני מגלשות, אז רק להישאר שם. ויש גם בריכות כמובן צמודות למגלשות, ששם זה עם ילדים. והחלק השלישי הוא... מה? תגידי, בפסחה גן חיות והפארק מים יהיו פתוחים? כן, שניהם. תודה. אין בעד מה. אבל תקשיבו, בואו נחכה עם השאלות, תכתבו לי כדי שאני נוכל להתקדם, ואז אני מבטיחה לענות. והחלק השלישי של הפארק הוא הסאונות, שהוא כמובן רק למבוגרים,
אם אתם חובבי סאונה, אתם חייבים להיכנס לחלק הזה, מאוד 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 מרשים, עשרות סוגי סאונות, וחמם. אם תוכלו להחליש רק את המיקרופונים. כן, אני פה משתדלת, כן, לבדוק. כן, אין בעיה. עכשיו, שימו לב, אתם בעצם מתחייבים, כשאתם קונים כרטיס לפארק, אתם מתחייבים מראש לכמה זמן תיכנסו אליו. אם זה לפי שעות, אז כדאי מאוד להקפיד ולצאת בזמן, כי יכול להיות מצב שיגבו ממכם יותר אם אתם לא עומדים בזמנים שהתחייבתם עליהם. מה כן כדאי להביא? אפשר להזכיר במקום מגבות, אבל אפשר להביא גם מהבית מגבות, כדאי להביא כפכפים, מסתובבים שם בבגדי ים כמובן. יש שם איזה 8 או 9 סוגי מסעדות לבחירתכם, אני מעריכה שלא תתקשו למצוא מה לאכול שם, והאוכל לא יקר במיוחד, הוא ממש בסדר וטעים. עוד טיפים שכדאי לדעת על ורשה. לינה, אז כמובן יש מלונות שאפשר למצוא בהם חדרים משפחתיים, או לקחת דירה באזור הצנטרום או העיר העתיקה. מלונות שאני יודעת שיש בהם חדרים משפחתיים זה פולוניה, זה סופיטל, סופיטל בכלל מלון סופר ידידותי למשפחות. אוכל, יש מודעות מאוד מאוד גבוהה לתפריטי ילדים, יש שניצל בהרבה מאוד מקומות, הרבה מקומות גם ייתנו לכם דף לצייר וצבעים כדי לבדר את הילדים. התניידות מומלצת בעיר, אוטובוסים, חשמליות, מטרו ואובר. זה עיר שאפשר ללכת בה הרבה מאוד ברגל, אבל אתם תראו ש... האובר, אם אתם עם ילדים שלא דורשים כיסא, הוא פתרון מעולה, הוא מאוד מאוד זול, אפשר להזמין, אם אתם נגיד 5, אובר ון, זה אוטו ל6 אנשים, כשאתם נכנסים לאפליקציה של אובר, אתם יכולים לבחור את סוג הרכב וללכת על האובר ון. טוב, אנחנו מתחילים לצאת מוורשה. מבחינת תחבורה ציבורית, יש שם איזשהו כרטיס לכל ה... כן, יש כרטיס ליום אחד, יומיים, באתר של עיריית ורשה יש מידע על תחבורה ציבורית, אתה לא תתקשה למצוא. אוקיי, תודה. אגב, אם שאלתם על פסח, על פסחה, יותר נכון, אז... גם דיברתי על זה לא מעט, אבל לא פה, בקבוצה, כדאי להתארגן מראש למי שנוסע לפסחה, לאוכל, לפחות ב-16 בערב, העיר די סגורה, עיקר המסעדות שתפעלנה הם במלונות, למרות שפרסמתי רשימה של עוד מסעדות, אבל כדאי להערך לזה מראש. עוד 2 מילים על פסחה, אז באמת אמרנו שב-17... גן החיות יהיה פתוח, פארק המים סנטאגו, ב-18 כבר רוב האטרקציות תיפתחנה. אם יש לכם עוד שאלות על פסחה, תשאלו אותי בצ'אט ואני מבטיחה לענות. אנחנו מתחילים לצאת מוורשה, והפעם על הפרק טורון. אנחנו תכף נסתכל עליה במפה, ברשותכם, נחזור אליה. יש רכבות בפסחה? כן, יש תחבורה ציבורית, סליחה. יש תחבורה ציבורית, לא אמורה להיות בעיה. היא עובדת במתכונת מצומצמת. לאן למשל אתה רוצה רכבת? מקרקוב לוורשה. כן, יש. ממש חשוב להזמין מראש. פסחה זה חג שפולנים מטיילים בו, ולכן כן. חשוב להזמין מראש. תודה. טוב, אז אנחנו חוזרים לטורון. טורון, המוכרת בזכות האסטרונום קופרניקוס, שנולד בה, נוסדה על ידי האבירים הטבטונים במאה ה-13. ניתן עדיין לראות את הריסות הטירות שלהן, תושבי העיר לא משנה, קצת אפשר לקרוא את זה, טורון הוא אחת הערים הפולניות הבודדות שלא ניזוקו קשה, ואת זה אפשר ממש לראות כשנכנסים אליה, היא
יוצרת הרגשה של עיר מתקופת הביניים, מאוד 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 יפה, מאוד מטופחת, הכל עתיק בה, והיא גם אתר מורשת עולמי של אונסקו. מומלץ לא לפספס את בניין העירייה העתיק והמרשים, היא גם מפורסמת בזכות עוגיות הג'ינג'ר שלה, דברים שאפשר לעשות בטורון, מעבר לטייל בעיר המאוד מאוד יפה, ולהיכנס לכל מיני חנויות עוגיות מאוד מאוד מקסימות. יש בה את House of Legend, זה בית האגדות, התמונה מבית האגדות היא פה ברקע, מדמים כל מיני סיטואציות מהאגדות, בכלל הלכו באקסטרים בכל הנושא של האגדות, אתם שתסתובבו שם, אתם תראו המון פסלים, ואווירה כזאת מאוד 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 אגדתית. יש בה מוזיאון של העוגיות ג'ינג'ר ברד, שאפשר להתנסות שם בהכנת עוגיות, יש בה פלנטריום, הפלנטריום כמובן בזכות קופרניקוס, הוא מוקדש לו, מגדל העיר העתיקה, אני הייתי מקדישה לתורון יום אחד, אפשר לצאת מברשה, לטייל שם ולחזור, מאוד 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 מומלץ. עוד עיר שאפשר לטייל בה היא ביאליסטוק. זו העיר הגדולה ביותר בצפון מזרח פולין, והיא בירת מחוז פודלסקי. היא ממוקמת במישור פודלסקי על גדות נהר ביאלה באזור פודלסקי, המוכר גם בשם הריאות הירוקות של פולין. אז יש פה בעצם, וזה, תכף נדבר מה אפשר לעשות בעיר, אבל היא מוכרת גם בזכות הפארק הלאומי ביאלו-פייסקי, שמשתרע על שטח של 100 קילומטר, ואפשר לפגוש בו את הביזונים, בפלוז, אני חושבת, שביזון זה בפלו, אבל אני לא בטוחה. הם מסתובבים שם חופשיים, מדהים לראות את זה, בכלל לעשות שם מסלולים רגליים. יש מוזיאון פולק קולצ'ר, שאפשר להסתובב בו, לבקר בארמון ברברניקי. העיר עצמה היא לא הכי יפה בעולם, אבל באזור שלה באמת שווה להשקיע ולטייל, לעשות כמה מסלולי טבע. ילדים שחובבי טבע בהחלט התחברו למה שהם רואים שם ויהנו בטיול. אנחנו ממשיכים ומתקדמים לאזור האגמים המזורים. אז קודם כל חשוב לי לציין שהעונה המומלצת לטייל באזור האגמים היא הקיץ. אזור האגמים הוא יעד מושלם לחובבי טבע, אתם בעצם לא תוכלו להפסיק להתלהב ממה שתראו שם. אנחנו מדברים על אזור ענק עם יותר מ-3,000 אגמים, בין האגמים, אם אפשר להשתיק את הרמקול, תודה. הדרך הנוחה להגיע לשם ולהתנייד באזור היא ברכב סחור, כלומר אפשר להגיע גם בתחבורה ציבורית, אבל אז באמת זה מתחיל להיות מורכב להסתובב ממקום למקום, אפשר להגיע בתחבורה ציבורית לאחת הערים, ומאחת הערים להמשיך לעיר אחרת, אבל אם תיקחו רכב, אתם תהיו הרבה הרבה יותר עצמאים וגמישים בלוז שלכם. כדאי להקדיש לאזור לפחות 5 ימים, מומלץ לחפש לינה בצימרים עם אגם צמוד, ויש הרבה אופציות כאלה, תחשבו בתים כאלה שמציעים לינה, צמוד אליהם נמצא אגם, יש תשתית לדייג, לפעמים יש גם סירה צמודה שאפשר להשתמש בה. אם אתם מחפשים אתר מעולה למציאת בתים כאלה, אז יש אתר שנקרא Slow Hope. הוא מציע כל מיני פתרונות של אנשים פרטיים, זה כמו אובר, רק... איך השם שוב? Slow Hope. אני אראה לכם שנייה את האתר, רוצים לראות שנייה? ניונט. דקה.
אני אכנס שנייה לאתר, אני רוצה להראות לכם, כי הוא באמת... רואים את האתר? אז בעצם אתם רושמים פה לאן אתם רוצים לנסוע, תאריכים, כמה אורחים, לצורך העניין מזוריה, נגיד שביוני עד ה-19, שני מבוגרים, שלושה ילדים, ואז הוא מתחיל להראות לכם כל מיני פתרונות. מחירים יש גם וגם, יש כל מיני אופציות, אם בא לכם בית כפרי, יש בתים מפוארים, בתים עם סאונות, מה שתבקשו, אתם תוכלו למצוא שם באתר, באמת, מה? יש מקומות שמראש את יכולה להגדיר כמות של וילות, כי אנחנו נוסעים שתי משפחות ואני פשוט מתקשה למצוא מקום ש... יש ממש מיני מלונות כאלה, נכנס לאתר הזה, בדק? לא, לזה לא. אז תיכנסי ותבדקי, יש שם גם ממש מלונות קטנים כאלה שאפשר למצוא. אנחנו כן מעדיפים וילות כאלה כפריות, אבל שמקום שיש לפחות שתי וילות כאלה ש... כן, תסתכלי שם באתר. זה אתר שטוב רק לפולין או ש... לא, לדעתי יש עוד מדינות, אבל למיטב ידיעתי הוא התחיל עם פולין. אז מה ההבדל בינו לבין בוקינג שהוא מתעסק בכפריות? יש פה דברים שהם ייחודיים לבוקינג, אני לא יודעת איזה, אבל אנשים לא ססים להשתמש, לא אנשים, תיירנים, לא ססים להשתמש בבוקינג בגלל העמלות הגבוהות, אני חושבת שפה הוא מציע אלטרנטיבות שאין בבוקינג, יכול להיות שחלק מהדברים הוא רושם שהם ייחודיים לאתר, אבל יש דברים שמן הסתם אנשים מפרסמים בעוד מקומות. אבל שווה לבדוק ולהשוות מחירים. אוקיי, תודה. בסדר? אני חוזרת למצגת ברשותכם. טוב, אז היינו באגמים המזורים. טוב, מה עושים שם? האגמים המזורים הוא אזור של אגמים בצפון מזרח פולין. המחוז מכיל יותר מ-3,000 אגמים ונבחר כאחד מ-28 המועמדים הסופיים של שיבת פילי הטבע החדשים. האגמים מחוברים על ידי נערות ותעלות והמים באמת הם מוטיב מרכזי באזור הזה. בין האטרקציות המובילות למשפחה, שייט, פרקי חבלים, דייג, מסלולים בטבע, רכיבה על אופניים, ביקור בטירות ועוד. עכשיו, אם אני לא טועה, יש יותר מ-30 לשכות תיירות באזור, פרוסות באזור, שכל פעם שיש לכם איזושהי שאלה או התלבטות, אתם יכולים להיכנס, הם נותנים מענה מדהים. חוץ מזה, גם במכון הפולני תוכלו למצוא מידע על האזור הזה, יש הרבה, וגם בקבוצה כתבנו לא מעט, גם בפולין חופשה עם ילדים, וגם בחופשה בוורשה, קרקוב ושאר פולין. אני הכי ממליצה לתכנן לפרטי פרטים את המסלול פה, מכיוון שבאמת יש כל כך הרבה מה לעשות וכל כך הרבה אטרקציות מפתיעות, קטנות, גדולות, חלק פתוחות בימים מסוימים, כדאי לעבור, לעשות ממש אקסל מסודר יום-יום ולתכנן את המסלול. רשמתי ערים שכדאי לבקר בהם, אלבלונג. אלבלונג, כן. אז היא באמת אחת הערים היפות באזור, מיקויאקי. מיקווייקי. מיקווייקי. זה הפולנים מתקנים אותך, את מבינה, דניאלה? אתם יודעים שאני ארגנטינאית, נכון? כן, אנחנו יודעים, בטח שאנחנו יודעים. סבבה. אז ואין לכם ציפיות שאני אדע פולנית, נכון?
אולי קצת כבר בשלב זה. למה? הגיע הזמן שתלמדים פולנית. אני עובדת על זה לאט לאט. אבל דניאלה, הרבה ארגנטינאים הם בעצם פולנים. נכון, גם אני, אבל זה היה הסוד שלי כרגע. ורשמתי ליד מיקווייקי, שם של מלון שהוא עם פארק מים, עם מי שמחפש מלון מפואר ומושקע, זה בהחלט אחת האופציות. הוא לא זול בכלל, אבל הוא באמת מאוד מפנק, הוא נמצא גם באזור יפהפה. אולשטיין, עיר הבירה הציורית של המחוז, שגם אפשר לבקר בה כמה שעות, לא יותר מזה. וגורזבו. בן גורזבו. שיש בה את הפולק מיוזיאום, שגם כדאי מאוד לבקר בה, וכמובן, ופה ההתנצלות השלישית שלי, אני לא אדבר היום על גדן סופות וגדיניה, אם אתם רוצים נעשה על זה הרצאה נפרדת, אבל גם זה שלושת הערים שנמצאות מערבית לגמים המזורים, והם גם ערי חובה לבקר בהם, ויש גם הרבה מה לעשות עם ילדים, אבל היום לא נדבר עליהם, אנחנו מתמקדים במקומות אחרים, אבל בהחלט תרשמו לכם, אם אתם נמצאים באזור שבוע, 10 ימים, אז חובה לפחות 3 ימים בגדן סופות וגדיניה. כשדיברת, אמרת לקחת 5 ימים באגמים, ומה קורה עם כל הערים האלה? זה... לשלב, אתם יכולים, אני הייתי מתמקדת בשתי ערים באזור האגמים ולעשות טיולי כוכב מכל אחת מהם. כאשר מיקווייקי בהחלט כדאי. מיקווייקי ואולשטין כנראה, נכון? מה? מיקווייקי ואולשטין, שתי ערים. נכון, הייתי מתמקדת נגיד בשתיהן, אבל לא חובה, אפשר גם באחד הכפרים הקטנים, אבל להתרכז ב... מזרח האגמים ובמערב באמצע האגמים, ובעצם לצאת לטיולי כוכב מכל אחד מהם. פשוט עם ילדים קצת קשה לעבור כל לילה מלון, אז לחלק את זה חצי חצי. תודה. אבל שנייה, רק רציתי להגיד לכם, אני הייתי באזור האגמים, גם אם אתם נוסעים בלי ילדים, יש הרבה מאוד מה לעשות, אבל עם ילדים זה פשוט מטורף. דברים שאני לא הייתי מבטרת עליהם, זה שייט, זה... יש פארק של אנטילופות, תעשו על זה חיפוש, יש פארקי חבלים מדהימים. שייט בנהיגה עצמית? אפשר לזכור סירות, ואפשר גם לעלות... אנחנו שכרנו סירה, כן. אם אתם הולכים על, יש פירות שמציעות לינה בהם, שזה מטורף. מה עוד אהבתי שם, יש מסלולי טבע נהדרים. בקיצור, יש באמת כל כך הרבה מה לעשות באזור הזה, שאני הייתי שוקלת בהחלט להתרכז בו. כלומר, אם אני... דניאלה, מה מצב היתושים שם? אתה מדבר על ה... שכחתי את השם של היתוש. כעיקרון, כשאני הייתי, לא, זה לא הטריד אותנו וגם לא שמנו חומר, אבל מי שלא יודע, מדברים על איזשהו יתוש ביערות של צפון פולין, שיכול לגרום למחלות. הם מוכרים בבתי מרקחת חומר נגד יתושים, אפשר לקנות ופשוט להימרח כל יום. אני לא נתקלתי באופן אישי, אבל... היה על זה דיבור, לפחות לפני הקורונה. טוב, חוזרים לוורשה, ומוורשה ללובלין. עכשיו אנחנו יורדים קצת למטה, סמוך לגבול עם אוקראינה ובלרוס, ושום מילה על אוקראינה עד עכשיו, שמתם לב? כי אני לא יודעת, אני באמת לא יודעת. כרגע אין שום... עזרות מסע או אין כל דיבור שמקשר את פולין לסיפור. אני יודעת שמבריחים לפולין אנשים מאוקראינה כדי להוציא אותם משם, אבל כרגע אין לי שום עדכון, אני מקווה שבימים הקרובים הדברים יתבררו, ויותר אני מקווה שהסיפור הזה ייגמר, כי זה לא פחות מטירוף מה שקורה שם.
אז לובלין ממוקמת על הגבול עם אוקראינה ובלרוס. במחוז לובלין יש שני פארקים לאומיים, 17 פארקים מהממים ו-87 שמורות טבע. בעצם שוב אנחנו מתרכזים בענייני טבע. תוכלו למצוא במחוז הרבה אטרקציות טבעיות וגם היסטוריות. הבירה של מחוז לובלין היא העיר לובלין, כמובן, שהיא העיר הגדולה ביותר במזרח פולין, והעיר התשיעית בגודלה בכל פולין. חצי שעה נסיעה, סליחה, היא שעתיים וחצי נסיעה מוורשה, אפשר להגיע אליה בהחלט ברכבת או באוטובוס, אני נסעתי בתחבורה ציבורית מוורשה ללובלין, אבל לא הסתובבתי אחר כך בטבע, בשביל להסתובב בטבע לקחתי אחר כך טיול מאורגן. לובלין נמצאת על הגבול שבין מזרח למערב אירופה ולכן מכונה גם שער למזרח. העיר נבדלת משאר רי פולין ברב תרבותיותה. ניתן לראות את השפעות התרבות הרוסית, הגרמנית, היהודית, הארמנית, הטורקית ואף האיטלקית על אדריכלותה. העיר העתיקה של לובלין היא אחד ממרכזי העיר ההיסטוריים והשמורים ביותר בפולין ובאמת יפה ביותר. אז מה עושים עם ילדים בלובלין? רגע. יונת. משהו מפריע לי פה במצגת. לא. יש בה פארק מים, אנחנו מדברים כרגע על בתוך לובלין, מוזיאון האוויר הפתוח של חיי הכפר, המוזיאון המסתרע על שטח של 27 דונמים, מציג את אורח החיים של תושבי האזור הכפריים, כפי שהתקיים בעבר, מאוד מאוד מעניין לילדים, מאוד נחמד, משלב היסטוריה עם דוינג, הילדים יכולים לעשות שם כל מיני דברים, יש בו תחנות רוח, חוות, בקתות ועוד. בעזרת המוזיאון ניתן להבין מה היו המנהגים, המסורות והחיים של אנשים מהעידן הקודם, באמת מאוד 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 כדאי לבקר בו. טירת לובלין, בתוך טירת לובלין שוכן מוזיאון המספר על ההיסטוריה של העיר, כמו כן במתחם שוכנת המצודה, המגדל של טירת לובלין שכאמור אינו השריד היחיד מהטירה, המגדל אינו בעל 3 קומות, ולטייל בעיר העתיקה ובשווקיה. חוץ מזה, בסופי שבוע יש גם מזרקות מולטימדיה מאוד מאוד נחמדות, יש פארקים להסתובב בהם, יש מסעדות מעולות, היא לא המונית, היא לא עמוסה, באמת מאוד מאוד כיף לטייל בה עם ילדים. שמורות טבע באזור לובלין שכדאי להגיע אליהם, תקראו בעצמכם, אני נראה לי שכבר הוכחתי שאני לא יודעת לדבר פולנית, אבל יש פה 3 שמורות טבע שממש ממש שווה להגיע אליהם ולעשות בהם מסלולים. באתר של עיריית לובלין תוכלו למצוא מידע גם על עוד אטרקציות ועל עוד דברים שאתם יכולים לעשות באזור. אטרקציות באזור לובלין. קייקים, עשיתי את השייט הזה, מאוד מאוד נחמד, זה שייט רגוע גם לילדים שהם קצת חששניים, זה ממש בכיף לצורך העניין, זה כמו הבניאס, שייט בבניאס יש שייט רגוע, או ממש לא, לא סוען, הוא באורך של שעתיים, יוצאים ממקום אחד ועוצרים בנקודה שנייה ומשם לוקחים אתכם בחזרה לרכב. שתי ערים שכדאי לבקר בהם למי שנמצא בלובלין זה קזמיש דולני, שכתבתי עליה השבוע פוסט בקבוצה, עיר יפהפייה, אחת העתיקות של פולין, היא פנימנה של ממש אגדות נהר הוויסלה ונמצאת במרחק של כשעה נסיעה מלובלין. במרכזה כיכר קטנה ומטופחת שמוקפת בבתי קפה, מסעדות, חנויות, מסגרות, גלריות, אומנים וגלידריות, מאוד מאוד יפה, וזמוש שנמצאת במרחק של גם שעה מלובלין ולא סתם מקבלת השוואה מובהקת לפדובה האיטלקית, אדריכל העיר נולד בפדובה, סליחה לפדובה האיטלקית, אדריכל העיר נולד בפדובה והביא את השפעותיו ואת הסטייל המתוקתק אל העיר הפולנית ואל הבניינים שקשה מאוד להוריד מהם את העיניים. באמת יפהפייה. וגם כאן מרכז העיר הוכר על ידי אונסקו כאתר מורשת עולמי. אז על המוזיאון הפתוח רשמנו,
בפרברי הצפונים של לובלין נמצא מוזיאון אנתרוגרפי פתוח המשמר ומציג את החיים בכפרים. זה האופן אייר מיוזיאום, כשמו של המוזיאון האתנוגרפי בשטוקהולם. המוזיאון משרה אווירה של רוגע, המקום מומלץ בעיקר לחובבי, הוא מתאים לילדים בקיצור. ניתן לשהות במקום עד חצי יום, אך גם ביקור קצר של שעתיים, יכול להיות חווייתי ומספק. חזרנו לוורשה. מוורשה, פוזנן על הפרק. אז פוזנן, מי שלא יודע, היא בין הזקונים שלי, היא בת הזקונים שלי, בעצם זו העיר האחרונה שביקרתי בה גם. עד סוף מרץ יש טיסות ישירות ולצערי הן מפסיקות בסוף מרץ, אז באמת הדרך היחידה להגיע עכשיו תהיה מ, או הכי נוחה תהיה מוורשה או מברלין. אז זו עיר במערב פולין, שעתיים וחצי נסיעה ברכב או רכבת מוורשה. פוזנן עם ילדים היא אפשרות מעולה, בעיקר ליומיים שלושה לסוף שבוע. העיר עדיין לא נמצאת על מפת היעדים של מרבית התיירים, ורואים את זה, היא ממש לא עמוסה, היא מאוד נעימה, מטופחת, צעירה וצבעונית. בגלל שהיא לא עמוסה בתיירים, אז שוב, מאוד מאוד נעים להסתובב בה עם הילדים, היא מאוד רגועה, היא שקטה יחסית, ויש בה מגוון גדול של אטרקציות ומוזיאונים, והיא מאוד מאוד כיפית בעיקר. דברים שאפשר לעשות בפוזנן, אז כמובן לטייל בעיר העתיקה ומופע הטיישים, יש בכל יום בשעה 12 בבניין העירייה בעיר העתיקה, מופע כזה של, יש שני פסלים של, זה לא פסלים, זה מיצה כזה של, על גג העירייה, שני טיישים כאלה בשעה 12, הם יוצאים, הם עושים איזשהו מופע קצר, הרבה תיירים ממלאים, בזמן הזה מתרכזים סביב הכיכר, מאוד נחמד, יש מוזיקה חצוצרן שמחצרץ, יש את מוזיאון הרוגלח, הרוגלח זה לא הרוגלח שאנחנו מכירים, זה סוג של קרואסון מקומי, שהפוזננאים מאוד גאים בו, הוא ממולא באגוזים וצימוקים וכל מיני תבלינים ארומטיים כאלה, אז יש מוזיאון שמדגים איך עושים את זה וגם מפעילים את הילדים, יש פארק מים מאוד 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 מושקע, פארק המים מלטה. יש סביב אגם מלטה, יש דניאלה, כן. הפארק מים רלוונטי גם נגיד לשבוע הבא? כן, הוא בקורה, הוא פתוח כל השנה. אוקיי, תודה. חוץ מ-17 ראיתי שהוא לא פתוח, ואני חושבת שגם ב-16 לאפריל. אבל כן, הוא פתוח כל השנה. הוא מאוד מומלץ, הוא מאוד כיפי. סביב אגם מלטה יש בקיץ הרבה מאוד פעילויות, יש גם פארק חבלים שם ויש שם מגלשת ערים, יש את הרכבת הזאת שהיא עתיקה שמסתובבת סביב הפארק. בעיר יש שני גני חיות, יש גם מוזיאון סלפי, ילדים שחובבי שופינג ממש ייהנו בעיר הזאת, יש המון קניונים וחנויות בוטיק מיוחדות. בקיצור, אחלה, אחלה, אחלה עיר, ולצערי הטיסות מפסיקות. מפוזנן אפשר להגיע לוורוצלב. טוב, הרבה יגידו שוורוצלב יותר יפה מפוזנן, בעיניי לכל אחד יש את החן של הוורוצלב, מה שכן יותר גדולה. היא העיר הרביעית בגודלה בפולין, ממוקמת על גדות נהר האודר ונחשבת לבירת מחוז שלזיה תחתית. העיר מציעה שילוב קסום בין אורבניות וטבע. וורוצלב מהווה צומת בין הים הבלטי, הים האדריאטי ומזרח אירופה, מה שמקנה לה נופים ייחודיים, באמת יפהפייה. הופך אותה לנגישה ומושך אליה המוני מבקרים מדי שנה, היא הרבה הרבה יותר עמוסה מפוזנן, הרבה הרבה יותר. היא באמת יעד מעולה לטיול עם ילדים, גם פה הייתי מקדישה סופה, 3 ימים, אולי 4 ימים, והוא מסתמנת כיעד אידיאלי למשפחות, ותכף נראה למה. אטרקציות שתמצאו בוורוצלב.
אז יש מוזיאון מיניאטורי מאוד מאוד מושקע, אפריקריום וגן החיות, פארק החבלים זולנדיה, ויש כמובן את הגמדים של ורוצלב, ברחבי ורוצלב מפוזרים, לדעתי כבר כמעט 1,000 גמדים קטנים, יש אפליקציית הגמדים שאפשר דרכה לחפש גמדים, הילדים מתים על זה, מאוד מאוד פוטוגני גם, יכול להיות שתתקלו באיזה גמד עד סוף המצגת, אבל... מה, זה גמדים אמיתיים? לא, לא, זה פסלי גמדים. אתה תראה בסוף, יש תמונה של זה איפה... הם מקבלים מפה או משהו כזה, ואז... יש, נכון, יש גם מפה ויש אפליקציה. בלשכות התיירות המקומיות יוכלו לבקש מפה של גמדים, או להוריד באינטרנט. והאפליקציה היא בפולנית רק, או ש... לא, אני חושבת שראיתי באנגלית כזאת. סבבה, תודה. טוב, סיימנו, אני מצטערת שאני רצה, אבל השעון דוחק בי וחשוב לי להספיק או לפחות לסרוק את כל הדברים המרכזיים. אנחנו מברוצלב עוברים לקרקוב. אפשר אגב לעשות טיול שמשלב את ברוצלב וקרקוב, אם אני לא טועה, זה בסביבות 3 שעות נסיעה, אם אני זוכרת נכון, בטח יתקנו אותי. הרבה פעמים אנשים נוחתים בקרקוב ועושים את זה במשלבים את ברוצלב או דרום פולין שתכף נדבר עליה. אז קרקוב היא העיר השנייה בגודלה בפולין, אחרי ורשה, היא יפהפייה, היא שונה לגמרי מוורשה, מי שהיה בוורשה לא יאמין שהיא וקרקוב נמצאות על אותה מדינה. היא הרבה יותר קלאסית, ויותר עתיקה. חלק יגידו שהרבה יותר יפה, וכל אחד בעיני המתבונן, אבל היא שונה לגמרי. יש בה הרבה מאוד אטרקציות לילדים, יש עשרות פארקים שפזורים ברחבי העיר, והיא קרובה לפארק אנרג'ילנדיה. סליחה? אוקיי. דברים שאפשר לעשות בקרקוב עם ילדים, יש את פארק המים וודני פארק, אפשר לטייל בטירת ואבל הקסומה ולפגוש את הדרקון שיורק אש, יש גן חיות מקסים, יש פארק חבלים, יש ביקור במכרות המלח בוויליצ'קה, זה קצת מחוץ לקרקוב, אבל זה בהחלט אופציה של לפחות עם ילדים קצת יותר גדולים, אל תעשו את זה עם עגלות. עוד אטרקציות, מוזיאון הסלפי, חדר אימה לאמיצים, מאוד מאוד מצחיק ומפחיד באותה מידה, מוזיאון משחקים אלקטרוניים, חנות ומפעל שוקולד, מוזיאון האשליות. כמה ימים הייתי מקדישה לקרקוב? תלוי בני כמה ילדים, אבל בסביבות 3-4 ימים זה נראה לי אחלה זמן לבלות בו בקרקוב ולהספיק את כל מה שרוצים. באפריל הפארק המים והפארק אנרג'ילנדיה פתוחים? אוקיי, פארק המים פתוח כל השנה למעט 16-17 לפי מה שראיתי, לאפריל. אנרג'ילנדיה נפתח בתחילת אפריל, אני חושבת שבשני באפריל, אבל רק בסופי שבוע. ומ-18 לאפריל, הוא סגור ב-16 וב-17, מ-18 באפריל הוא נפתח כל יום. מה זה הפארק הזה, אנרג'ילנדיה? עכשיו נדבר עליו. ראית מה זה? אנרג'ילנדיה זה בעצם הפארק השעשועים הגדול בפולין. הוא ממוקם בזטור, זה שעה נסיעה מקרקוב ויש תחבורה ציבורית מהעיר. הוא משלב, יש איזה לונה פארק מטורף, זה, לדעתי אולי יותר קטן מיורו דיסני, אבל... פארק אירופה כזה. כן, הרבה רכבות הריבו, ויש פה גם פארק מים בתוכו. ובהחלט לילדים שהם יותר גדולים, זה שווה לבלות שם יום אחד לפחות. כלומר, יש ילדים שירצו אפילו יותר. אם אני זוכרת נכון, משנים קודמות, ב-18 פסחה, למרבה ההפתעה, לא היה עמוס. אנשים סיפרו שבפסחה היה ריק, אבל אני שווה לעשות את זה חיפוש בקבוצה. כי זה היה ממש מפתיע לקרוא את זה, בסדר? אז זה טיפ שאני זוכרת. זה פארק חדש יחסית? לא.
ממש לא. לא. אני חושבת שהיה קר וגשום, היה איזושהי פסחה שבאמת ראיתי הרבה אנשים שכותבים שהיה די ריק, אבל אני חושבת שכי פשוט ישראלים שהגיעו כבר לא היה אכפת להם מהגשם והלכו בכל זאת, והפולנים יקרו. כן, אגב, זה באמת, המקום לא מקורה, ולכן כדאי לקחת בחשבון את מזג האוויר, אפשר לקנות ישירות כרטיסים באתר, ולפעמים בגרופון הפולני יש כרטיסי הנחה, שווה לעשות חיפוש. בכלל, גרופון, מקום טוב לחפש מציאות. זה באנגלית? זה בפולנית או באנגלית? זה בפולנית, אבל אנחנו פותחים את זה בכרום וקוראים את זה באנגלית. אוקיי. סגור בפסח? באפריל הוא סגור במלאכת? אני אמרתי קודם, הוא נפתח ב-18 ומתחיל לעבוד כל יום. מה-18, לפני זה הוא פועל רק בסופי שבוע. ב-16 ו-17 הוא סגור. ובמרץ בסופי שבוע גם סגור. מתי? במרץ. במרץ הוא סגור, הוא נפתח רק באפריל. אם הולכים לפארק הזה, יש גם את פארק לג'נדיה, שווה לעשות את שניהם או ש... נכון. אני חושבת שהם, הוא יותר לקטנטנים. יש גם את פארק הדינוזאורים. אני הייתי בת 4, ולא הלכנו לאנרג'ילנדיה בגלל זה. הלכנו באמת לג'נדיה ולזטורלנד, מה שכתוב פה, ופארק הדינוזאורים. אם בת 4 עדיף את זה. היותר גדולים זה כבר משהו אחר. אני מסכימה. לגמרי. בכלל, באזור זטור יש 3 פארקים, אז פה סקרתי 2. תבדקו מה מתאים לכם, מה כיף לכם, לא צריך לעשות את כולם. תחשבו על גילי הילדים ומה הם אוהבים לעשות. מקרקוב אנחנו עוברים לזקופני. אז זקופני בעיקר מדוברת בחורף כי היא מושלגת והיא מאוד מאוד יפה ואפשר לעשות גם סקי באזור, אבל גם באביב ובקיץ אפשר בהחלט לבקר בה. מה עושים שם? תכף נדבר. איך מגיעים מקרקוב לזקופני? אז אפשר להגיע ברכב, אפשר להגיע ברכבת ואפשר להגיע גם באוטובוס. או רכבת או אוטובוס, זה לוקח בסביבות 2.5 להגיע לשם, אני מבינה שעובדים על רכבת מהירה יותר, אבל כרגע למיטב ידיעתי, שתי האופציות הן פלוס מינוס אותו דבר. אני הגעתי פעם אחרונה לזקופני דווקא עם סיור מודרך שהזמנתי מהמלון, דרך אפליקציה שנקראת Get Your Guide, זה אפליקציה שמציגה לכם סיורים פוטנציאליים במקום שאתם נמצאים בו, ויש הרבה רעיונות וגם אטרקציות מפרסמות שם, תסתכלו, מאוד מאוד נחמד. אז באו לקחת אותי מהמלון, נסענו באוטובוס דרך הכפרים לזקופני, בדרך עצרנו, ואתם יכולים כמובן לעשות את זה עצמאית, כשתיסעו לזקופני אתם ברכב, אתם תראו שעוברים בכל מיני כפרים קטנים, שיש להם גם דוכנים שמציגים גבינות על צד הדרך, זה הגבינות המושנות המיוחדות שלהם, אז יש גם חלק מהדוכנים, גם יש להם מאחורה איזשהו חדר אישון כזה, לא לעשן, אלא מעשנים את הגבינות שם, אתם יכולים לחנות, לרדת, לקנות גבינה גולמית בחנות, ולהיכנס עם הגבינה, לתוך אחד מהחדרים האלה מאחורה, אתם תראו את זה בדרך, ולשים אותם על איזשהו גריל, ולעשן את הגבינה בתוך החדר הזה. זה חמוד, מאוד מאוד חמוד, מאוד נחמד. אחר כך המשכנו, הגענו לזקופני, הסתובבנו במדרחוב, המאוד מאוד יפה, כבר היה כמעט חורף, אז היה מאוד קר, עלינו עם הרכבת, זה מעלית הרים כזאת מיוחדת, להר, גובובסקה, ושם בהר עצמו אפשר יש כל מיני אטרקציות, בעיקר באביב ובקיץ, יש פארק חבלים, יש רכבת הרים, יש מגלשות הרים כאלה, מאוד מאוד נחמד. ירדנו אחר כך מההר, עלינו עוד פעם על האוטובוס והלכנו למרחצאות תרמיים שיש באזור,
עשינו יופי של טיול, אז זה גם אופציה אחת, אם לא רוצים לזכור רכב ורוצים לעשות את זה חצי מודרך, אז זה אופציה מעולה, בעיקר עם ילדים יותר גדולים. איפה מרחצות הטרמים בדיוק? תכף נדבר על זה, אבל יש כל מיני באזור, בסדר? המרחצות טרמים זה סוג של, רגע, שנייה, זה פארק מים, זה סוג של פארק מים, בחלק יש מגלשות, בחלק אין מגלשות, יש כמה כאלה באזור זקופניה, בזקופניה עצמה יש את האקווה פארק, שזה פארק מים עם מגלשות, אז אפשר, אם אתם שוהים בזקופניה, להגיע לשם. יש את מוזיאון הטטרה שמציג בעצם את אורח החיים הקדום, יש את הגמורס קיוקו, זה סוג של מסלול עם אחד הנופים הכי יפים בפולין, מגיעים לשם, אם אתם עם רכב כמובן לחניון של האגם, תגגלו, תבדקו, הוא מתמלא, החניון מאוד מאוד מהר, אז צריך לבדוק אלטרנטיבות. מה שבאגם עוד פעם? מורס קיוקו, זה עין הים, אם אני לא טועה את תרגום? כן, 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 מוסקיו, עין של הים. כן, אז יופי. אז יש שם, זה מסלול, אחד המסלולים היפים, אחרי שאתה מחנה, אתה יכול לעלות עם סוסים, יש שם קרקרות סוסים, ולחזור אחר כך עם אותן קרקרות או ברגל, ואם אתה מרחם על הסוסים, אז יכול לעשות גם מסלול רגלי, הוא קצת מאתגר, אבל שווה את זה. המסלול הזה גם מתאים לחורף, למרץ, או שזה רק לקיץ? כן, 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 זה, הוא פועל כל השנה בחורף, והם אומרים שהוא אפילו יותר יפה. אין בעיה של שלג או בוץ בעונה, במרץ, אפריל? אתה עם הסוסים, לא? ברגל שאלתי, לא סוסים. אז בטח, אני מעריכה שכן, אבל תודה, זה אפשרי. בכלל, זקופניה מתאימה לטיולים בטבע ברגל באפריל? כן, יש המון מסלולים. להיכנס לאתר של עיריית זקופניה, ויש שם מסלולים. ממש מלא מסלולים. נוכל לעזור. וגם באפריל זה אפשרי? מסלולים? כל השנה. כל השנה. כל השנה, זקופניה. אני יכול להגיד שלפני הקורונה הספקנו קרקו וזקופניה, היה פשוט מדהים, מדהים. מה אהבת יותר? איפה היה לכם יותר כיף, קרקו או זקופניה? אני לא זוכר את שם המלון, אבל תפסנו איזה מלון מחוץ לעיר, עם בריכה מחוממת ואוכל טעים, ולא באמצע של כל הבלגן, היה משהו מדהים. טוב, תנסה למצוא לנו מידע, מה אתה זורק לנו ככה ובורח? אני יכול למצוא עכשיו את השם של המלון. לא משנה, אל תלחץ, אנחנו ממשיכים. המקסימום תכתוב לי. אבל הוא היה שווה את זה. אנחנו ממשיכים. מה השם של המלון? הוא לא זוכר. אבל אז זה הזדמנות ל... אני אמצא אותו עכשיו, אני אמצא. ליד זקופני יש מלון מושלם למשפחות, עם פארק מים, ובחורף יש בו גם אתר סקי צמוד, הוא נקרא טרמה בניה, או מלון בניה, הוטל בניה. עכשיו המלון לא זול, אבל הוא מאוד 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 מושקע, מטופח, כיפי לילדים, אם נגיד אחד ההורים רוצה לעשות סקי, והילדים רוצים, הסקי הוא אגב מתוכנן לעד סוף מרץ, אבל למיטב ידיעתי השנה זה מתקצר, השלג לא... לא מרשים במיוחד השנה. אז בכל מקרה מלון שמשלב אתר סקי ובריכות טרמיות ופארק מים, מלון בניה. זה ליד זקופניה. אם רוצים לנסוע לקרקו ולזקופניה עם מבוגר ומתבגר, עדיף לזכור רכב או להתנייד בתחבורה ציבורית? אתם אוהבים טיולי טבע? גם. אז לזכור רכב, אבל אם אתם רק רוצים, נגיד, לשעות בתוך זקופניה, בקרקוב אין מה לזכור רכב, בסדר? לא בקרקוב ולא בוורשה עצמה, הכי נוח להתנייד בתחבורה ציבורית או באובר. אין מה להסתובב עם רכב בתוך הערים, זה מעבר לפקקים, בקרקוב בפעם הקודמת שהייתי כבר היה ממש מזעזע מבחינת פקקים בשעות העומס, וורשה פחות עמוס. מה עושים הורים עם ילדים קטנים שצריכים כיסא? נוסעים באוטובוסים או מביאים איתם כיסא. או מסקרה. הכי טוב זה בכיסא.
קשה מאוד למצוא מונית עם כיסא. בן כמה הילד? 2 ו-4. אז לא, אולי יש בוסטרים מתנפחים כאלה, אתה מכיר? לא. זה יותר מתאים לגיל 4, מי מתנפח. יכול להיות. 2 זה לא מתאים. לזה קופן אפשר לנסוע עם תחבורה ציבורית, עם האוטובוס, אין בעיה. נכון, או רכבת או אוטובוס. ובתוך זה קופן אפשר ללכת ברגל או אוטובוסים. נכון. לגמרי. דניאלה? כן. מבחינת ההכרה בתעודות מתחסן, אני הבנתי, מישהו כתב בקבוצה שיש בעיה שהם מכירים רק 9 חודשים או 6 חודשים. זה עדיין לא התחיל ועדיין לא יצאה הנחיה רשמית. כרגע נדרשים 2 חיסונים, יכול להיות שמהראשון לשלישי הדברים השתנו, אני אברר ואני מבטיחה לפרסם, אני ראיתי. לא, כי הבעיה אצלנו הישראלים שקיבלנו, מי שרוצה לטוס לקיץ, אנחנו הזמנו כרטיסים לקיץ, ואנחנו כבר יעבור הרבה זמן מאז החיסון השלישי האחרון, כבר כמעט שנה. אבל רגע, יכול להיות... השתנו עוד. נכון, זה דינמי והשתנה. כרגע מבחינה, קודם כל רגולטורית, זה חיסון שלישי, אין תאריך אחריו, בגלל שהם לא, הם בניגוד לישראל לא רצו לעשות חיסון רביעי, אז אחרי חיסון שלישי, זה רגולטורית, אומר לכם, חזרתי אתמול, אין בעיה. אה, כן, יופי, אוקיי. כן, אבל באמת עד הקיץ הדברים כל כך דינמיים, אלוהים יעזור לנו כמה דברים קורים פה כל הזמן, באמת. אבל למרץ ואפריל, יש לכם מושג? למרץ ואפריל כרגע אין הגבלה, למיטב ידיעתי אין כרגע עדכון. נכון, לאתמול אין שום מגבלה. זאת אומרת, כרגע זה 2 חיסונים, זה מספיק? 3. לילדים גם 3? אה, לילדים לא, ילדים לא. לא, לא. מעל גיל 12. תקשיבו, יש את המייל של משטרת הגבולות, הכי טוב לכתוב להם סיפור, מה כל אחד, מי כל אחד, מאיפה מגיעים, גילאים, מה יחלים, יתחסן, הם יעדכנו אתכם. מה צריך? משטרת הגבולות בישראל? מה פתאום? מי יענה לך פה? לא. מה המייל? כדעת להגיד? בפולין. אני אפרסם אותו, בסדר? תזכירי לי ואני אפרסם אותו. אפילו בצ'אט, כן. אני אנסה, סבבה. תודה. טוב, ממשיכים. עיירת חוכולוב, כן? אז ליה, יש לי דשבורד. מה? בוא נראה. טליה, שומעים אותך. הם לא במיוט. כן. העיירה שוכנת כ-17 קילומטרים מזרחית לזקופנה, והאיחוד הגדול שלה הוא בכך שרוב בתיה עומדים על טילם מאז המאה ה-19, והם שיוו את ההשראה לסגנון הבנייה הכל כך ייחודי של האזור, וגם בזקופנה אתם תראו קצת בתים כאלה. ברחובה הראשי של העיירה הקטנה ניתן לראות עשרות בתי עץ עתיקים שעומדים, כשבבניין מספר 28 פועלת סדנת העבודה של אומן מקומי, שם ניתן לראות עבודות של פיסול מסורתי בעץ ועיצוב אותנטי של בית במסורת זקופנה. העיירה כולה משרה אווירה חזקה של זמן שעמד מלכת. היא באמת מאוד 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 יפה, ויש שם גם פארק מרחצאות, עם מותו שם חוכולוב, שהוא גם מומלץ. למיטב זיכרוני, יש בו מגלשות מים, אבל הן פעילות רק בקיץ, הן בחוץ. אז אפשר, אם אתם מחפשים פארק שהוא פחות עמוס, אז אחלה מקום, ואפשר לשלב בו את הפארק ואת הטיול בעיירה היפהפייה הזאת. טוב, יוצאים קצת לטבע, לטיולים. אז באמת, אנחנו נמצאים באזור הטטרה. ובעצם החלק של הטטרה הוא אזור של 250 קילומטרים של שבילים מסומנים, יש בו אינסוף מסלולים שמתאימים לכל הגילאים והרמות, חלקם נגישים וחלקם לא נגישים לעגלות, שימו לב. יש שלטים שמסבירים על כל מסלול, צבעים כמו שאנחנו מכירים אותם פה בארץ, רשום מידע על אורך המסלול, והכי טוב, אם אתם רוצים לעשות מסלולים רגליים באזור הטטרה, להיכנס לאתר ותוכלו לקבל שם מידע על מסלולים ואת כל האינפורמציה שאתם צריכים. רשמתי לכם פה את הכתובת של האתר של
למצוא בו מסלולים. דניאל, ממתי אפשר לעשות את המסלולים ברגל? מאיזה חודש? מבחינת מזג אוויר? תסתכל, חלק מהמסלולים הם מתאימים לחורף, אבל הזמן הכי טוב הוא באביב ובקיץ, בסדר? בעיקר עם ילדים. פסח זה כבר בסדר? חופשת פסח זה כבר מתאים או שמוקדם מדי? אני חושבת שכן, ראיתי גם שאנשים כתבו שהם מסלול מסלולים. אוקיי, תודה. באתר שאני מפרסמת פה, אז רשום שם גם לפי עונות, יש שם התייחסות למזג האוויר. זה הרי הפייניני, טיול שמשלב ערים יפים ורפטינג בלתי נשכח. טוב, אז יש פה מידע על הפייניני, אני לא אתחיל לקרוא את כולו, גם פרסמתי השבוע פוסט בעקבות המצגת שעשיתי. שם גם, שוב, יש את הדונייץ, את הנהר, ואפשר לשלב שם רפטינג שהוא קצת יותר מאתגר, שלא כמו השייט שעשינו באזור לובלין שהוא רגוע, אז פה ממש הוא אקסטרימי יותר, הוא מתאים, יש מסלולים, יש אפיקים שהם רגועים, שכן יתאימו לכל המשפחה, ויש לקצת יותר מבוגרים, אז שימו לב, אפשר לעשות פה טיולים באופניים, טיולים רגליים, יש פה גם כל מיני אטרקציות קטנות, אזור ממש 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 עולה לטיול. יש פה גם רפטינג ברפסודות, אז מי שמחפש משהו חווייתי וכיפי עם הילדים, זה בהחלט ה... זה לי? אנחנו תכף מסיימים. אז יש רפסודות עץ, תעשו גוגל קצר על האזור הזה, ותוכלו למצוא ספקי שירות שתוכלו... להזכיר מהם, או להזכיר מהם שירות. יש באזור שתי טירות מהממות, מוכרים כרטיסים בטירות עצמן, אפשר להגיע, להיכנס, להסתובב, שימו לב, אחלה, אחלה, אחלה אזור להסתובב בו, והוא קצת פחות מוכר מאזורים אחרים בפולין, בקבוצה לפחות, לא עבור הפולנים. זהו, אני ניסיתי כמה שיותר אינפורמציה בזמן שהוכתב לי, אני תכף אענה על שאלות, אני רציתי להגיד לכם שממש כיף להרצות, ודווקא לענות על שאלות תוך כדי, ושאתם עוזרים לי ומעורבים, וגם אני אוהבת אתכם. באיזה מלונות אפשר למצוא חדרים? אני עונה על שאלות ברשותכם. אז מלונות בוורשה שמתאימים למשפחות, אז דיברנו על זה... לשלושה ילדים קצת יותר קשה למצוא מלון, אז הייתי הולכת לכיוון של דירה, אבל אני חושבת שיש עדיין סוויטות גדולות כאלה בסופיטל, אני חושבת שגם בנובוטל יש אופציה כזאת. בקיצור, צריך לבדוק, לא דרך בוקינג, אלא פשוט לכתוב מיילים למלונות ולשאול ספציפית אותם. בכלל, אני תמיד אומרת בהרצאות שלי, לפני שאתם מזמינים בבוקינג, תשלחו מייל למלון עצמו ותבקשו מהם הצעת מחיר, ותשבו הרבה פעמים, המחירים שהמלון יציעו לכם, הם יתחרו במחיר של בוקינג ויהיו יותר אטרקטיביים. מעבר לזה שהחדרים הטובים באמת בדרך כלל לא נמצאים בבוקינג, אלא ישירות מהמלון, וכשאתם שולחים מייל למלון אתם יכולים לבקש, אני רוצה נוף לארמון, לאגם, לעיר העתיקה, לא משנה מה, אז רוב הסיכויים שיתייחסו לבקשות שלכם ותקבלו חדרים יותר טובים. עוד שאלות? טוב, פחות אלה, הנה איריס פרסמה שם של דירות בוורשה, נכון איריס? יש פה המלצות בצ'אט, הנה אמציה גם פרסם המלצה למלון בוורשה שמתאים למשפחות. אני מחפשת עוד שאלות בצ'אט ברשותכם. עלו ברי עם ילדים ורק מחדד את זה, מוניות רגילות, לפחות ילדים בלי כיסא. בלי כיסא? תראה, אני למיטב הבנתי הם ייקחו בלי כיסא, הבעיה היא זה לא שהם לוקחים או לא לוקחים, אלא הבטיחות. לכן, אם
יש ספק, אז אין ספק. הנהגי אובר לפעמים נוהגים בפראות, לא יודעת ענייני ביטוח, באמת שלא שווה לקחת סיכון. או להשכיר רכב, או להתנייד בתחבורה ציבורית, וזה אפשרי. אתה יכול, אם אתה דואג לעניין של משדה התעופה בחזרה למלון, אז תנסה למצוא נהג מראש, יש בקבוצה כל מיני המלצות, ולתאם איתו, והוא יביא לך גם כיסא. הבנתי, תודה. שאלה, בקרקוב, בפולין בכלל, יש איזשהו כרטיס הנחות כמו שמזכיר את היער השחור או את זלצבורגלן באוסטריה? יש, לדעתי גם בוורשה וגם בקרקוב, אבל תבדוק את הרשימת האטרקציות ותעשה את החישוב. לא בהכרח זה רלוונטי לכם או לא בהכרח זה משתלם. איפה אני רואה את זה? איפה אני מוצא את הכרטיס הזה? באתרים של עיריית ורשה ובאתר של עיריית קרקוב. לדעתי הכרטיס נקרא Visit Warsaw. בוורשה ובקרקוב אני לא זוכרת. אוקיי, תודה. ועוד משהו חשוב שרציתי להגיד לכם, שרוב המוזיאונים, גם בוורשה וגם בקרקוב, יש ימים, יום בשבוע שמציעים כניסה בחינם. נגיד מוזיאון לתולדות יהודי פולין, יום חמישי הוא ללא עלות הכניסה, אז אפשר לנסות להסתנכן עם הימים האלה. גם באתרים של העיריות אתם תוכלו לראות את זה. ממליצים לנו בלובלין, מבוך מכרות הגיר של חלם, לבקר שם. לבני 9 זה טורלנד, אולי הוא קצת גדול. ממליצים לנו על מלון אריאס, אריאס בזקופנה, ועוד מלונות באזור. תהיה הקלטה של המצגת, המכון הפולני מעלה את זה לערוץ היוטיוב, אני אפרסם קישור. פסחה בברוצלב. אז גן החיות יהיה פתוח ב-16 וב-17 בכלל גני חיות פתוחים כל השנה. פארק המים אני חושבת יהיה פתוח רק ב-18 לפי בדיקה שעשינו. עוד דברים שאפשר לעשות, לטייל בעיר. אין מה להגיד, הימים של פסחה הם ימים יחסית רגועים. ורשה למשל מתרוקנת לגמרי. אני כן מעריכה שפארק המים יהיה יחסית ריק ב-17, בוורשה נגיד לצורך העניין. אוקיי, מישהו הודיע שהזום יהיה ב-11 בבוקר, נכון, הייתה תקלה שמי שפרסם את האירוע, לא אני, תקנו את זה. תהיה הקלטה. כן, אנחנו היום כבר נעלה את זה ליוטיוב, ונעביר גם את הקישור לדניאלה. כן. זה יהיה ביוטיוב, זה יהיה באופן קבוע או לפרק זמן? כן, זה קבוע, גם ההרצאה הקודמת של דניאלה, וגם ההרצאה הקודמת של אדם קורן, הכל נמצא ביוטיוב של המכון הפולני. נכון. האם... כשמזמינים מלון ישירות מהמלון, האם יש אופציה לביטול? כן, בוודאי, מבקשים, כששולחים הודעה למלון, אפשרות לביטול עד הרגע האחרון, וזה בהחלט אחת האופציות שהמלון מציע. לא צריך, לא, זה לא שונה מבוקינג. טוב, תסתכלו בצ'אט, מוטי פרסם את ההנחיות כניסה לפולין. שהוא מצא באתר של משטרת הגבולות הפולנית, אז אתם יכולים להסתכל. יש גם את אתר אגודה למלונות, להזמנת מלונות, נכון. אבל שוב, אגודה ובוקינג והוטל הם אתרים שמתווכים. למלונות יש אינטרס לעקוף אותם ולתת הצעה אלטרנטיבית, זולה יותר, כדי לחסוך את העמלה. דיברנו על פסחה בברוצלב, מתי נפתחים כפרי הנופש באגמים הקשובים? אני לא יודעת, אני לא יודעת מתי זה נפתח. זהו,
נראה לי שעניתי על כל השאלות. טוב, אז רציתי להגיד לכם תודה. היה תענוג. תודה גם לך. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה רבה דניאלה. תודה רבה. היה כרגיל. תודה רבה דניאלה. אנחנו נפרסם בהמשך ההרצאות הבאות. ההרצאה הבאה תהיה בסוף מרץ. אנחנו נעדכן אתכם. תודה. גטה, מה נעשה עד סוף מרץ? מה זה עד סוף מרץ? תעשו עכשיו שיעורי בית, ואדם קורן כבר מכין לכם הרצאה על אזור פודלשה, האזור היותר כזה פחות מוכר לתיירים ופחות מתויר, וקצת מתמקד באזור המזרח, צפון מזרח הפעם. אז זה יהיה בסוף מרץ, ואנחנו נעדכן אתכם כמובן בהמשך. תודה דניאלה, היה... כרגיל, כיף. תודה, להתראות. ביי. תודה רבה לכם. ביי, ביי.